מגילת אסתר פרק א'. ויהי בימי אחשורוש, הוא אחשורוש המולך מהודו ועד כוש, 27 מדינה. בימים ההם כשבט המלך אחשורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה, בשנת 3 למולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו, חיל פרס ומדי, הפרטמים ושרי המדינות לפניו. והראותו את עושר כבוד מלכותו, ואת יקר תפארת גדולתו, ימים רבים 80 יום. ובמלאת הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, למגדול ועד קטן, משתה 7 ימים, בחצר גינת ביתן המלך. חור, כרפס ותכלת אחוז בחבלי בוץ וארגמן, על גלילי כסף ועמוד 6, מיטות זהב וכסף, על רצפת בהת ושש ודר וסוחרת. והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים, ויין מלכות רב כיד המלך, והשתייה חדת אין אונס, כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר למלך אחשורוש. ביום השביעי, כטוב לב המלך ביין, אמר למהומן בזתה, חרבונה, בקתה ואבקתה, זתר וחרקס, 7 הסריסים המשרתים את פני המלך אחשורוש. להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות, להראות העמים והשרים את יופייה, כי טובת מראה היא. ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים, ויקצוף המלך מאוד, וחמתו בערה בו. ויאמר המלך לחכמים יודעי העתים, כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין. והקרוב אליו קרשנה, שטר, אדמתה, תרשיש, מרס, מרסנה, ממוכן, 7 שרי פרס ומדי, רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות. כדת מה לעשות במלכה ושתי, על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשורוש ביד הסריסים. ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו עבדה ושתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשורוש. כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן בעיניהן, באומרם המלך אחשורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא באה. והיום הזה תאמרנה שרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך, וכדי ביזיון וקצף. אם על המלך טוב, יצא דבר מלכות מלפניו, וייכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור, אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשורוש, ומלכותה ייתן המלך לרעותה הטובה ממנה. ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו, כי רבה היא, וכל הנשים ייתנו יקר לבעליהן, למגדול ועד קטן. וייטב הדבר בעיני המלך והשרים, ויעש המלך כדבר ממוכן, וישלח ספרים אל כל מדינות המלך, אל מדינה ומדינה ככתבה, ואל עם ועם כלשונו, להיות כל איש שורר בביתו,
ומדבר כלשון עמו.